אבא שלי, אני פה קלמנציה. איזה חובה? אני קלמנציה חדשה? נאו קלמנציה. אני אראה לך קלמנציה. לא אני השארתי את הדברים מאחוריי. איפה הם? אני אראה לך קלמנציה. תני את המכנסיים! מה איתך גבוהה שלי? בואו תחתך לבד. מה זאת אומרת לבד? בשש אני צריך לתפוס! אני אראה לך קלמנציה. עוד מעט שש. מה, אם אתה לא מסוגל למות בשקט? אל תמות. אל תמות? איזה מה שעשיתם? שע! אני רואה פה אם לא צבי המנוח, א' ב' תיגלה. אתה מצא במקום אחר 27 שנות נישואים, ולא רוצה את עצמי עומדת מולך. לא שוכחים פשוט לא מעוניינים. לא רוצה! קברנים יקרים שלי, אני הרי קופץ כדי לגרום לכם אושר. אז בואו, מררו את השעות האחרונות שלי. פוגה, מלאך מוות שלי, הגעת בזמן. הם צריכים לשחק משחק גבורה שלי והם לא רוצים. אז משחקי חפיצוק סגור. שוב אני במרכז העניינים! ככה צריך לעוד. אבל אני צריך שהם יכבידו עליי. צריך לך שולחן על הראש מוכר לך מדי. טוב. גם מה אתם חושבים לכבוד החתונה? ממש התערבבתם. עכשיו נודע על האמת. חורבן חפץ לא הוביל אתכם למה שחשבתם. הוא יושב עם שולחן על הראש מרוב אכזבה מכם. אני פונה לכם אחת ולתמיד לתפוס את המקומות הראויים לכם. הורים יקרים, עכשיו ביתכם על הפרק. ותרו על שאיפותיכם להיות גבר ואישה, הצטרפו בחסותי לרגע האחרון של חייכם. ברגע זה עוד ותרו! פאקרלה! אני מודה ומוותרת. חרתי ועשיתי ממה שאת רוצה. אני מודה ומוותר, ומכאן והלך אין לי יותר את העול של עצמי על הראש. עושר פתאומי נפל עליי. וכדי שהכל יהיה ברור, חזרו אחרי מילה במילה. אנו קלמנטיגלח ותיגלסיה, צמד הורס פוגרה! אנו קלמנטיגלח ותיגלסיה, צמד הורס פוגרה! מצהירים בזה בשבועה חגיגית, מצהירים בזה בשבועה חגיגית, כי בכל חלומותינו נשקיף מתוך כאב, כי בכל חלומותינו נשקיף מתוך כאב, על אושרם של אלו המבלים את חייהם בעיצומם, על אושרם של אלו מבלים את חייהם בעיצומם! דיינו על פוגרה! פוגרה! ברבו לפוגרה כהורים! ברבו לפוגרה כבני אדם! בראבו לפוגרה מבחינה אקדמית! בראבו לפוגרה מבחינה ספורטיבית!